העלינו סרטון שדיבר על איזשהו חוזה בין שני אנשים. אולי נשנה טיפה את המילה חוזה, כי זה קצת משפטי, ונדבר על הבנות, הסכמות, במודע, לא שבמודע, כמה ילדים יהיו. אני אטפל בילדים ולא יעבוד. מאוד חשוב לי אסתטיקה. כן, אתה יודע, מאמי, אני עכשיו לא רוצה ללמוד ולא לעבוד, אבל רק שילדים יגדלו. אני רוצה להישאר בבית ולגדל אותם ולבשל. אני רוצה לעשות רק קריירה. אנחנו נביא אופרית, דברים שמדברים עליהם. אני מתחתנת עם איש צבא, ואחר כך הוא פתאום יושב בבית. אני מחליטה פתאום להיות מורה ולהיות בחופשים עם הילדים, ואחרי כמה שנים זה לא בא לי יותר. יש איזשהם, לפני שמתחתנים, איזשהו סטטוס כזה. אם חשוב לי אסתטיקה, אז אני מתחתנת עם מישהו שנראה טוב, או שהוא מתחתן עם מישהו שנראה טוב, וקורה משהו אחרי כמה שנים שטיפה זה זז. מה זה אומר? פתאום אותה מורה רוצה להיות עורכת דין, והיא קולה בבתי משפט. הבעל אומר, רגע, היא לא בבית. משהו קרה שם. או שהוא איש צבא, הוא בגיל 45 יוצא לפנסיה, פתאום הוא יושב בסלון, לא עושה כלום. היא רגילה לאיש צבא, משהו קורה שם. או שגבר שהיה נראה 10, ופתאום הוא מזניח את עצמו, והוא לא נראה אסתטי, והוא פתאום שוקל 150 קילו, ולא נמשכת אליו. זה איזושהי הפרה של הסכם. עכשיו, כל אלה שכתבו לי, ומה את לא בסדר, ומה עם מחלות, ואם היא חולה, ואם הוא חולה. חבר'ה, אני לא מדברת על זה. בואו, עוד פעם אני אומרת, אנחנו קצת יותר מזה בהבנה. אלה שחזרו מאז הפצועים, אני לא אומרת להם להתגרש בגלל שהיא התחתנה איתו בריא. בואו, אני מדברת על הבנות שאנחנו מתחתנים, אנחנו לא מדברים, תקשיב, אם את תהיי חולה, אז אני אסעד אותך, אל תדאגי. לא, אנחנו מדברים על דברים כיפים. מחלות זה מחוץ לתחום, בסדר? לכל אלה שכתבו לי, זה מחוץ לתחום. מדברת על עיסוק, על אסתטיקה, על ניהול הבית. אז כן, ברגע שיש הפרה כזאת, אז משהו קורה בזוגיות. אם אישה מחליטה אחרי 40 שנה שהיא לא מבשלת יותר ולא מנקה יותר כי היא טייפה והיא לא מודיעה, ופתאום בעלה בא הביתה ואומר אין אוכל, מה קורה? תעשה לבד. ככה שבוע-שבועיים היא לא הודיעה לו, היא לא אמרה לא בא לי יותר. ואם אישה אומרת אני אחרי לידות 30-40 קילו יותר, אין לי כוח לעשות דיאטה, צריכה להבין שלגבר זה מפריע, והוא מדבר על זה, והוא מעיר לה על זה. משהו שם מופר. אני אומרת, יש שינוי, את רוצה ללכת ללמוד עריכת דין כי לא בא לך להיות מורה? כי יעלו לך את פה הילדים? אין בעיה, בואי דברי על זה. עוד פעם אני אומרת, כשאנחנו מתחתנים, אני מכירה משהו. התחתנתי עם איש צבא, התחתנתי עם שוטר, התחתנתי עם עורך דין, התחתנתי עם מורה, ובשתיים בבית. אני מכירה את הסיטואציה. ברגע שאני רוצה לשנות את זה, אני צריכה לדבר על זה. אני צריכה שהצד השני יכיר בזה, יבין את זה. כמו שיש לי איזה רופאה שהתחתנה, היא הולכת ללמוד 8 שנים, והיא אמרה לו, נעשה ילד, 2, אבל אני צריכה גם ללמוד. וכשהתחילה ללמוד אחרי 2, היא אמרה לו, רגע, אני לא רוצה ילדים, אני לא יכולה לעמוד בזה. זה איזשהו הפרה, נכון? מבחינתו לא יכול לחכות 8 שנים לילדים. הוא רוצה ילדים, אבל היא רוצה להתמסר כולה ללימודים. אני אומרת, ברגע שאנחנו נכנסים למערכת זוגית, ואנחנו מדברים על כל זה, וזה חשוב לנו, ברגע שאתה רוצה להפר את זה, או לשנות את זה, או לקבל החלטה אחרת, יש פה מישהו שצריך לדבר איתו. זה מביא לבעיות בזוגיות. זה מביא אותם לקליניקה שלי. גבר שאומר לי, תקשיבי, היא יושבת עם הבמבה, לא אכפת לה מעצמה, כמה היא עלתה, וזה לא מעניין אותה. ואני רץ ובחדר כושר, ואני שומר על עצמי בתזונה, ואני רוצה שהיא תבוא איתי, היא לא זזה. או הפוך, תקשיבי, הוא עלה, וזה לא מאוד הפריע העניין של הדוגמה של השומן. אבל כל מי שזה הפריע לו, שיבדוק למה זה הפריע לו. שיבדוק למה זה הפריע לו. נקודה. אז כן, אז יש בעיה עם זה. אם לי זה חשוב אסתטיקה, אז אני אגיד לבעלי, תקשיב, עלית 2 קילו, עלית 4 קילו. לא מתאים, אנחנו עכשיו צריכים לשמור, כי בגיל שלנו זה קשה להוריד. אז אני גם דואגת לו. אבל זה חייב להיות בשיח. אני לא יכולה לשנות את המצב ולתת לו ככה, יאללה, לא בא לי לעשות כלום. צריך לתקשר את השינוי. אני עשיתי שינוי מיועצת כלכלית ליועצת זוגית. אני דיברתי על זה. אמרתי, אני רוצה לעבוד עם אנשים. זה אחרת מאשר לשבת עם מאזינים כל היום. פתאום אנשים נכנסים הביתה לקליניקה ויוצאים ואתה בא אחרת אנרגטית הביתה, אבל מדברים על זה. אז מי שלא הבין את הסרטון קודם, אני מקווה מאוד שהייתה פה הבהרה. הרעיון הוא באמת, ברגע שאני משנה את ההבנות, המילה הסכם זוגי או חוזה זוגי אולי הייתה בעייתית, כשאני משנה את זה, זה חייב להיות בהסכמה של הצד השני.